היום אנחנו נדבר על נושא רגיש. נושא רגיש אבל חשוב מאוד. אנחנו נדבר על פחדים וחרדות אצל הכלבים שלנו. נבין מאיפה זה נובע, איך זה נראה, ואיך אתם כבעלים יכולים לזהות, להבין ולהתחיל להתמודד עם זה נכון. אז מה זו חרדה בעצם? חרדה היא רגש. כן, ממש כמו אצלנו, גם הכלבים שלנו מרגישים פחד, לחץ ואפילו מצוקה עמוקה. לפעמים החרדה תופיע בגלל גירוי מסוים, כמו רעש חזק, אולי איזה אדם זר שמתקרב, או שינוי בסביבה. לפעמים החרדה יכולה להפוך לחרדה כרונית, בלי סיבה ברורה, או יכולה להגיע בעוצמה לא פרופורציונלית למצב. חרדה כפייתית או חרדה כרונית יכולה לנבוע מגנטיקה, טראומה, חוסר חשיפה מגורות, או פשוט כי משהו השתבש בדרך. אז איך מזהים חרדה אצל כלבים? כלב חרדתי יכול להראות כמה סימפטומים: רעידות, ליקוקים עצמיים, נשימות מהירות, ריור, ניסיון להסתתר, בריחה, נביחות ללא הפסקה, חוסר מנוחה, תוקפנות פתאומית או נסיגה מהירה, ולפעמים הרס בבית או פציעה עצמית. עכשיו, מה חשוב לדעת כשמתמודדים עם חרדה של כלב? יש כמה עקרונות בסיסיים שכל בעל כלב חרדתי צריך להכיר. אז קודם כל, חיים עם כלב חרדתי יכולים להיות עם עליות ומורדות. אם כמובן עובדים עם מאלף, אז יש לפעמים התקדמות מהירה, לפעמים יש ירידה, וצריך לדעת להכיל את זה. דבר נוסף, לא להניח הנחות. מה זה אומר? הרבה פחדים מתערבבים עם פחדים אחרים, ולא תמיד ברור מה המקור. חשוב להתבונן, להסתכל, לראות את הכלב, לאסוף מידע, להקשיב לכלב שלנו. לא להניח שהוא מפחד מ-X אבל זורם עם Y. נתבונן בו ונראה מה הוא מרגיש ברגע הספציפי הזה. זה מסביר לנו הרבה, וזה מוביל אותי גם לשפת גוף. שפת גוף היא הכל. הכלב לא מדבר במילים, הוא מדבר בתנועות גוף, תנוחות מסוימות, הוא מדבר עם הבעות פנים. חשוב לנסות לזהות את הסימני מצוקה, כמו ליקוקי שפתיים, הסטות מבט, התרחקות מגורם מסוים, ואפילו עיני ירח, שרואים את הלבן קצת בעיניים. חשוב לא לפספס את זה. זה בעצם המפתח שלכם לדעת אם אתם בכיוון הנכון, או שאתם מעמיסים על הכלב שלכם. חשוב להבין שכל כלב הוא שונה. מה שמפחיד כלב אחד לא בהכרח יפחיד כלב אחר. תראו עם מי יש לכם עסק. מי זה הכלב שלכם? בסוף, גישה פתוחה וסבלנית היא ממש ממש קריטית. וגם חשוב לזכור, אי אפשר לחזק רגש. אפשר לחזק רק התנהגות. זאת אומרת, שאם הכלב מפחד, אי אפשר לחזק את הפחד עצמו בזה שאתם נותנים לו חטיף ומלטפים אותו. אבל כן אפשר לחזק שהוא מפנים מבט, שהוא נרגע, שהוא מתקרב ומתרחק. בעצם אנחנו מחזקים התנהגות, לא את הרגש עצמו. ואם יש ספק, אין ספק. אם יש סיכון שהכלב יפגע בעצמו או באחרים, לשנות כיוון, להתרחק. לא לדחוף את הכלב החרדתי לפינה, כי כלב חרדתי יכול להיות גם תוקפני מאוד. ובואו נדבר על חרדת נטישה ועזיבה. יש הבדל חשוב בין חרדת עזיבה, שזה כשהכלב לא רגוע, רק ברגע של הפרידה, אבל נרגע לבד תוך כמה דקות, לבין חרדת נטישה, שזה בעצם שהכלב בלחץ כל הזמן עד שאתם חוזרים. חרדת נטישה זו אחת החרדות הנפוצות ביותר. לפעמים, שלא מטפלים בזה, זה עלול להגיע עד פציעה עצמית, הרס טוטלי של הבית, יללות בלתי פוסקות, נשירה ממש ממש מוגזמת, וחוסר תפקוד מוחלט של הכלב כשהוא לבד. אז מה עושים בתור התחלה? קודם כל, לא להבחן לבד. צלמו בווידאו כשהם יוצאים מהבית, תשלחו למאלף, זה יכול לתת אינדיקציה למצב. בנוסף, שימו לב לטיולים. האם אתם פורקים לו מספיק אנרגיה? האם הטיולים קצרים מדי? האם הוא לבד יותר מדי זמן? האם יש לו ודאות בשגרה שלכם? הוא יודע מתי אתם חוזרים? כל הדברים האלה משמעותית יכולים לעזור לכלב שלכם עם חרדה נטישה. דבר ראשון, תעייפו אותו כמו שצריך. כלב עייף הוא כלב יותר נינוח. כלב עייף איכותי, גם פריקת אנרגיה פיזית, גם פריקת אנרגיה מנטלית. שיהיה מרוקן מצרכים, שלא יהיה לו פיפי וקקי, ושתהיה לו ודאות מתי אתם חוזרים. לא ללכת פעם לכמה שעות, ואז ל10 שעות, ואז ל3 שעות. והכי חשוב, כלב שחווה פחד או חרדה, הוא לא עושה דווקא, הוא לא מנסה לשלוט או להראות לנו מי הבוס או מה שזה לא יהיה. הוא פשוט מנסה לשרוד. והתפקיד שלנו הוא לעזור לו. אתם מוזמנים לדבר איתנו אם יש לכם בעיות ספציפיות, אנחנו כאן בשבילכם ובשביל הכלבים שלכם. נשמח ממש לעזור.